על המארגנים, על המסירות, על המסירות, על הפטריוטיות, על העוצמה. מדי שבוע אני נמצא בעצרת אחרת, וזו אחת העצרות הגדולות והמרשימות, ותודה לכם. שבוע עוד מישהו. ברשותכם, אני מבקש, לפני שאפתח בדברים, שנכבד את זכרם של 668 חיילי צה"ל ו-63 שוטרי משטרת ישראל ולמעלה מ-800 אזרחים, אחיות ואחים שלנו ולוחמי שבק שנפלו בהגנה על מדינת ישראל. זה המעט שאנחנו יכולים לעשות עבורם ועבור בני המשפחה שלהם. לוחמים יקרים, עד השביעי לאוקטובר נאבקנו על קיומה הדמוקרטי של המדינה. מהשביעי לאוקטובר אנחנו נאבקים על קיומה של המדינה. והיום מתברר שאלה שקראו לנו בוגדים באותו זמן העבירו מזוודות של כסף לרוצחי חמאס ולחשבון הבנק של יחיא סינואר. אלה שכינו אותנו מפיצי תבהלה עצמו עיניים ואפשרו למפלצות של חמאס ושל חיזבאללה לבנות לצד הגבולות שלנו מדינות של טרור. במקום להילחם בחמאס הם נלחמו בנו, בשופטים שלנו, בקצינים שלנו, בשוטרים שלנו. במקום להכין תשובות לחיזבאללה ולחמאס, הם החלישו את הצבא, הם החלישו את השבק, הם החלישו את המשטרה. הם הבטיחו לנו ביטחון, הם הביאו לנו אסון. דווקא ברגעים הקשים האלו, הכואבים האלו, אנחנו חייבים להרים ראש. אנחנו חייבים להרים ראש כי אין לנו באמת מקום אחר לחיות בו, ולגור בו, ולהיות בו. ואנחנו חייבים להרים ראש מול משפחת נתניהו, שחלקה מתחבא במקלט של מיליארדרים, וחלקה ברח מהארץ, יושב עם בגד ים טנגה על שפת הבריכה עם כלב בלונדיני קטן ושאתה מוזיני אושה! בזמן שהחיילים שלנו נלחמים, נהרגים, נפצעים, האיברים שלהם נקטעים, שני הבנים של ראש הממשלה מטיילים בעולם, מאובטחים על ידי מאבטחי שבק בכסף של המיסים שלכם. זו הדוגמה האישית של הממשלה. אני רק שואל, איפה צו הגיוס? יש פה אמהות, אבות, סבים, סבתות, אחיות, אחים, לוחמים, אנשים שחזרו מעזה. כל כך הרבה אנשים קיבלו צו גיוס, שניים לא קיבלו? שניים לא הגיע להם צו גיוס? אולי לא מצאו את הכתובת? בכל זאת, מיאמי, גואטמלה, איפה לא? איפה צו הגיוס של הילדים של משפחת נתניהו? איפה?
השבוע קרה דבר חמור. לא היה כמותו בתולדות המדינה. ועדת החקירה בפרשת הצוללות אומרת על בנימין נתניהו את הדברים הבאים. שיבש את בניית הכוח של מדינת ישראל. פגע באינטרסים הכלכליים של מדינת ישראל. שיבש את יחסי החוץ של מדינת ישראל. וסיכן את ביטחונה של מדינת ישראל. יש למילה הזאת, יש למשמעות הזו מילה אחת, אחת, אחת. כל אחד שרק יגיד אותה לעצמו בראש, לא פה. נתניהו סכנה! ובזמן שהוא מסכן את ביטחון המדינה, אנחנו מממנים לילדים שלו מאבטחים. אני לא יודע מה איתכם. אני לא מוכן לממן מאבטחים. לא לעזמי בשארה ולא ליאיר נתניהו. מדינת ישראל נמצאת בימים האלה ברגעים של הכרעה על גורלה. את זה כל אחד מאיתנו מבין. אבל יש חלק גדול מאוד בעם הזה שנמצא עכשיו בהבנה ובהתפכחות שאסור לנו להמשיך להילחם אחד נגד השני. ודווקא בתוך הקושי והכאב אנחנו צריכים למצוא את הדרך להתחבר עם אנשים בימין הממלכתי ובציונות הדתית ולמצוא בני ברית ולבנות איתם ביחד את מדינת ישראל החדשה. אנשים כמו משה ארבל שר הפנים, ואנשים כמו הרב תמיר גרנות ראש ישיבות ההסדר, ואב שקול, הם התקווה שלנו לחיות יחד. כי אנחנו לא חייבים לחשוב אותו דבר, אבל אנחנו חייבים למצוא את הדרך לחיות כאן יחד במדינה אחת משותפת לכולם. פעם הם ישלטו, פעם אנחנו נשלוט, אבל נהיה יחד. בישראל החדשה הזו, בישראל החדשה הזו ישרתו דתיים וחילונים, אשכנזים וספרדים, ערבים, יהודים, דרוזים, צ'רקסים, נשים, גברים, כדי לוודא שאף אחד לא משתמט, ואף אחד לא בורח, ואף אחד לא שונא אחד את השני. והמיסים שלנו הולכים לבתי ספר, והולכים לבתי חולים, והולכים ליישובים הדרוזיים, והולכים להורדת מחירי הדירות, במקום ללכת לכנופיות של אורית סטרוק. וכדי להגיע לשם, אתם וכולנו, בכל מקום בארץ, חייבים להרים ראש. חייבים להרים ראש מול שכירי החרב, מפיצי הרעל של ערוץ 14 וגלי ישראל, אותם אנשים שפועלים לפרק את המדינה ולזרוע בינינו שנאה, יריבות, מדון. וצריך לשאול בשם מי הם עושים את זה. ומאיזה מדינה מגיע הכסף שמממן את הפעילות הזו? אנחנו חייבים להרים ראש ולהקים כאן מנהיגות חדשה, אמיצה, כזו שלא מגלגלת עיניים ולא מגלגלת מילים ולא חוששת לעמוד מול משפחת הפשע ולא מול מכונת הרעל והשנאה. מנהיגות שמסוגלת לנצח. וכדי לנצח ולהגיע לבחירות צריך להגיד ליאיר לפיד ולבני גנץ ולאביגדור ליברמן וליאיר גולן ואולי גם לנפתלי בנט, תפסיקו לעבוד לבד,
ותפסיקו לפצל, ותפסיקו להילחם אחד בשני. ניסיתם את זה כל השנים האחרונות, והפסדנו. ואם אתם תמשיכו, אנחנו נפסיד. אבל הפעם, אנחנו לא נאפשר לאף אחד, לא במחנה השני, וגם לא במחנה שלנו, להוביל אותנו להפסד. ומי שלא מסוגל להפסד את האגו שלו בצד, שיזוז.